מזמור לדוד, אדוני רועי לא אחסר, בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינחלני. נפשי שובב, ינחני במנגל לצדק, למען שמו. גם כי אלך בגצל מוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשכנתך, המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד צורריי, תשענת בשמן ראשי, כוסי רוויה. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים.